יואו, אני זוכרת שפעם שם שעברה אני עולה את העלייה הזו והמנהל במה מחזיק לי את היד ואומר לי, you're gonna win. אימא, ל... פיו את השעת של החוק של החוקרים. פה אני הלכתי ונפלתי מהקבל כל פעם שבאתי להופיע. אז ככה אתה שומע את הצרכון ורשית את זה בכדור. זה הבעיה. אתה רואה אותה, אתה לא מבין את האור הזה, אתה לא מבין את זה. זה נראה כאילו זה ממש ממש, זה נותן תחושה. פחד יהיה לכולם עכשיו. איזה יפה הלב על הרצפה. אימא לב. וואו.